שלום לכולם, אני אלון סלע, והיום אנחנו הולכים לעשות שיעור על התמרת לפלס. התמרת לפלס מסומנת ככה, ב-L כזאת, כשהיא פונקציה של t שנהפכת להיות פונקציה של s. אז בואו נראה איך זה קורה. נתחיל עם איזושהי סדרה שהולכת מ-n לאין סוף. an מציין איזושהי פונקציה של n. בדרך כלל, ברוב הספרים, מציינים את זה ככה. אני הולך להשתמש ב-f של n, כי זה הרבה יותר נוח והרבה יותר קליט. בואו ניתן דוגמה למה זה פונקציה של n. פונקציה של n יכולה להיות למשל 1 חלקי n. כל n שניתן לו פה, לפונקציה יהיה ערך שונה. בואו נראה מה קורה כשמכניסים את זה לסכום. כשהכנסנו במקום an 1 חלקי n, קיבלנו את הסכום הזה. עכשיו מי שקצת שולט טוב בעניינים, יזהה מיד שהדבר הזה שווה ל-e בחזקת x. או במילים אחרות, קיבלנו כאן איזושהי פונקציה של x, פונקציה שלא קשורה ב-n. המספרים פה רצים, אמנם n רץ מ-0 עד אין סוף, אבל בסופו של דבר מה שאנחנו מקבלים זה איזושהי פונקציה של x. אתם תגידו לי איזה x אתם בוחרים, ואני אגיד לכם מה כל הפונקציה הזאת שווה. יש לנו בעצם פונקציה של x. זה חשוב מאוד, צריך לזכור את זה, כי בהמשך אנחנו נראה איך זה מתקשר להתמרה עצמה. חשוב לי עוד דבר אחד לציין, שכשכאן אנחנו מדברים על n, n בעצם זה משתנה בדיד, שמקבל את הערכים מ-0 עד אין סוף. כלומר 0, 1, 2, 3 וכולי, עד בעצם אין סוף. עכשיו בואו נראה מה קורה כשאנחנו עוברים ממשתנה שהוא בדיד למשתנה שהוא רציף. מקודם היה לנו a של n, שאמרנו ש-n בדיד. אנחנו עכשיו רוצים להפוך למשתנה רציף, אז נגיד ש-t הוא רציף, כלומר t יכול לקבל כל ערך בין 0 לאין סוף, לדוגמה יכול לקבל את הערך חצי, 0.532 וכו'. עכשיו אנחנו נשתמש בסימון f של t. מקודם אמרנו שזה יכול להיות גם f של n במקום an, עכשיו במקום a של t אנחנו נקרא לזה f של t. זה בעצם מסמן את אותו דבר, רק שזה במקרה הבדיד וזה במקרה הרציף. אז אנחנו רוצים לעשות אינטגרציה מ-0 עד אין סוף של איזושהי פונקציה של t כפול x בחזקת t. מקודם היה לנו כאן x בחזקת n, כי זה המקרה בדיד, עכשיו זה x בחזקת t, כי זה משתנה רציף, וכמובן dt בסוף, כי מדובר באינטגרל, ואנחנו רוצים לסכום את זה לכל שינוי של t. עכשיו נשים לב לכמה דברים חשובים. איך x מתנהג? יש לנו כמה מגבלות לגבי x. הראשונה זה שהוא חייב להיות גדול מ-0, והשנייה זה שהוא חייב להיות קטן מ-1. אם נסתכל רגע על המקרה הבדיד, נניח שהפונקציה f של n שווה ל-1. מה שיש לנו כאן בעצם זה סכום 1 כפול xn, שזה בעצם סכום על xn. נשים לב שבמקרה ש-x שווה 1,
מה שיש לנו כאן זה את הדבר הבא. אמרנו ש-fn זה 1, אין צורך לכתוב אותו, כפול x בחזקת n. אם x שווה ל-1, יש לנו x בחזקת n פעמים. אפשר להגיד שזה פשוט נראה משהו מהצורה הזאת. פעם אחת שאין הוא 0, ועוד כש-n שווה 1, ועוד כש-n שווה 2, וכו'. כלומר, יש לנו כאן סדרה של 1 פלוס 1 פלוס 1 פלוס 1, אין סוף פעמים. זאת אומרת שהדבר הזה לא מתכנס למספר מסוים. לכן אם אנחנו נבצע כאן אינטגרציה, כש-x גדול מ-1 או שווה ל-1, יהיה לנו פה אינטגרל שלא מתכנס. ואנחנו לא נדע מה לעשות איתו. לכן x חייב להיות קטן מ-1. בואו נראה מה קורה כש-x שווה ל-0. סליחה, בואו נראה מה קורה כש-x... אם x שווה ל-0, אז כמובן שהביטוי הזה שווה ל-0 ואין לנו על מה לעשות אינטגרציה. בואו נראה מה קורה כש-x קטן מ-0. לדוגמה, x שווה למינוס 1. אם x שווה למינוס 1, שימו לב שבמקרה הרציף, אם t שווה לחצי, יהיה לנו כאן מצב של x בחזקת חצי, שזה בעצם מינוס 1 בחזקת חצי, שזה מספר מרוכב בעצם. ואנחנו לא רוצים להתעסק פה עם מספרים מרוכבים. מהסיבות האלה אנחנו נגביל את x להיות בין 0 ל-1. אז אמרנו שהאינטגרל הרציף שלנו נראה ככה, איזושהי פונקציה של t, x בחזקת t, dt. כאשר x שלנו נע בין 1 ל-0. עכשיו מתחיל הקטע המעניין. את x אנחנו יכולים לרשום בתור e בחזקת ln x, כי e ולn מבטלים אחד את השני. x בחזקת t אפשר לרשום e בחזקת ln x בחזקת t, או במילים אחרות e בחזקת t ln x. נשים לב שלn x, מכיוון ש-x תמיד הוא בין 0 ל-1, ln של 1 שווה ל-0. ln של 0 זה משהו שהוא לא מוגדר. כי אין שום מספר שאנחנו נוכל להעלות את e בחזקתו שייתן לנו 0. כי e בחזקת משהו זה תמיד דבר חיובי. אז נשים לב שכאשר x קטן מ-1 וגדול מ-0, מה שיצא בלן זה משהו שלילי. עכשיו, ללן x ניתן שם חדש, נקרא לו s. מכיוון שלן x תמיד יהיה שלילי מהסיבה הזאת, בגלל ש-x תמיד רץ בין 0 ל-1, אנחנו נוכל לסמן כאן מינוס וכאן מינוס, ואז הלן עצמו הוא תמיד חיובי. זאת אומרת שהדבר הזה הוא מספר חיובי, ואם מוסיפים לו מינוס אז תמיד יהיה שלילי. וזה מה שקורה פה, הלן x בסופו של דבר תמיד יהיה שלילי. לכן מוסיפים כאן את המינוס, ולכן מינוס לן x שווה למינוס s. s זה סתם אות שרירותית שבחרנו, היינו יכולים לבחור כל אות אחרת. אז בואו נרשום את זה עכשיו, רק נשתמש במינוס s במקום לן x. וזה בעצם שווה ל-e מינוס st. עכשיו בואו נרשום את זה עוד פעם בצורה החדשה.
יש לנו אינטגרציה מ-0 עד אינסוף על איזושהי פונקציה של t כפול e בחזקת מינוס st dt. נשים לב, אני מזכיר מקודם, שמה שהיה לנו זה כזה דבר, במקרה הבדיד. ואמרנו שזה שווה לאיזושהי פונקציה של x. גם במקרה הזה אנחנו מקבלים איזושהי פונקציה של x. בדיוק מאותה סיבה. כי ה-n נכנס לנו כאן רק בספירה, אבל בסופו של דבר אנחנו לא רואים אותו בסוף. בדיוק מהסיבה שהזכרנו בהתחלה. אנחנו רואים רק איזושהי פונקציה של x. אני מזכיר לכם ש-f של n היה שווה 1 חלקי n, הביטוי הזה היה שווה ל-e בחזקת x. פונקציה רק של x. אותו דבר, הביטוי הזה בסופו של דבר נותן לנו איזושהי פונקציה של x. אבל מה אמרנו ש-x שווה? x שווה e בחזקת ln x. ולn x אמרנו ששווה מינוס s. אז במילים אחרות הדבר הזה שווה, אם במקום x נוכל לרשום e בחזקת ln x, זה מה שכתבנו כאן. או במילים אחרות, במקום ln x אמרנו שרושמים s. כלומר, בסופו של דבר יש לנו איזושהי פונקציה של s. זאת בעצם ההתמרה. התמרת לפלס לוקחת איזושהי פונקציה של t והופכת אותה לפונקציה של s. זה בדיוק מה שקורה כאן. לוקחים איזושהי פונקציה של t, מכפילים אותה ב-e בחזקת מינוס st אחרי שעשינו כאן איזושהי החלפה של משתנים, ומה שקיבלנו זה איזושהי פונקציה של s. עד כאן לגבי התמרת לפלס. להתראות בשיעור הבא.